פתוח לפרדון שלא כל כך הבין את זה. הרים לו נועקו. בריסקר עוד עליופ לרובו, הופה. חילופים ראשונים של קבוצות בשוויון 14. בדיוק 5 דקות בתוך המשחק. נועקו, קח סבתא לשלוש. צ'ינן, שם אותה. אורוול. What you got? No, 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 no. זה הזמן שלהם ליהנות. כן. ראית חמישיות אתמול עם הכתבה על אונואקו? כן. דעתך? קודם כל היה מקסים. פתח ו... רגע, רגע, אורן, למה לא שומרים אזורית? גינו! לא, היום, היום צריכים לשמור. מי אחראי הגנה ומי אחראי התקפה? אתה וגיא? חברים. טוב, בינתיים חילוף בעמדת השדר. אתה הולך לקבל מישהו הרבה יותר מוכשר ממני, הרבה יותר צעיר ממני, הרבה יותר חתיך ממני. עידו, הולך לבדל את עצמך בכיף. זה הולך להיות משפיל מאוד. תשמע, אהבתי את ההטבעה שלך שם במהלך הראשון במשחק, זה היה מאוד מרשים. אה, בחימום. ואחר כך את הסיבוב סטף עם ההפתעה. מלא ילדים, מלא אנשים, כיף לנו. מקסים, באמת מקסים. מלא. ומה הם עושים פה? היו הנחיות בחדר ההלבשה לפני המשחק. היה אימון היום, לא? היה אימון, האמת שחשבתי שאנחנו מיוחדים. כל אחד שנכנס לחדר הלבשה, באתי מאימון, באתי מאימון. כל קבוצה באה מאימון, או באה מאימון, או באה מאימון. יש תחזיף מחטיא דק לדעתי בפעם הרביעית היום. השופטים לא מקשיבים לי, אומר. אם מישהו יעיר את השחקנים ויזכיר להם, הנה חטיפה של טוקוטו, ואייקי רובו. אבדיה, משחק אחרי שקבע סיונתי עם 19 נקודות, איזה כיף היה לראות אותו משחק עם ביטחון. איזה יופי. איזה הבדל. לא שהמשחק הזה היה תחרותי באיזושהי צורה. נראה בו. מוציא את זה לשלשה. באטל רוצה לסגור עניין ועושה את זה במבחרת של ג'קובל בראון. מנצחת באוסטר הישראלי 133-123. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.